עכשיו אני הולך לגנוב ושום דבר לא יפריע לי. היי, תזכתרני, אתה לא תפריע לי לגנוב את זה. שמעת? קדימה, בוא נלחם. קדימה, בוא נראה אותך. אני הולך לגנוב את זה. קדימה, בוא נלחם. קדימה, בוא נראה אותך. היי מסי, רוצה מכות? בואי נפרק אותך, בואי נפרק אותך. יאללה, פרק אותך. מה זה עושה? יאללה, פרק אותך. היי מסי, בואי נפרק אותך. יאללה, הורדתי את מסי הזה. פרק אותך. יאללה, הורדתי אותו. הורדתי את הילד הזה. ובגלל זה אל תתחילו איתי, ברור? לא יאומן, השואל יורי הוא עושה, את לומד מסי, איזה נחה עושה ביתה, השואל לא מצליח, הוא עושה לעשות, עושה מה מצליח מסי בו את מספרת, אולי החדיד יצליח, אולי הוא לא השואל יורי לא מצליח, בגלל